של החותמת, אני קורא לזה כלי גולם, בגלל שמה שהוא רואה, זה מה שהוא מדביק. אין לו איזושהי אינטליגנציה להבין מה אנחנו מנסים להדביק, מה אנחנו מנסים לדטש. הוא לא מנסה לעזור לכם, הוא לא מנזיק לכם ביד בכלל. שאר הכלים שלך, להסביר לנו כלים חכמים יותר. אנחנו נעבוד לאט לאט, עד שאני אגיע לכלי האוטומטי לחלוטין, שאין לכם שום שליטה במה הוא עושה. רוב המקרים הוא עושה עבודה יפה, אבל במקרים שבהם הוא לא יעשה עבודה יפה, תמיד תוכלו ללכת אחורה פשוט בכלים. אז הכלי החותמת זה הכלי הכי קוגניטיבי, הכי בבום שיש. נתקדם לאט לאט עד שנגיע לדבר הכי חכם. נקסט. עכשיו, יש לי את הקטע הזה של השלג. אני מחליט שאני לא טיפת ואני לא רוצה אנשים. יש פה מלא אנשים. בוא נתקדם. עכשיו, מה שנחמד בקטע הזה זה שיש לסך הכל השלג, זה טקסטורה די פשוטה. בוא נעשה שכבה חדשה, אני אקח את הכלי של החותמת, נגדיל אותו, אני אדגום, אני אדביק. יחסית זה עובר סבבה, נכון? אבל אחרי שנעשה הרבה כאלה, אנחנו נתחיל לזהות את ההדבקות האלה, כי יש איזושהי טקסטורה עדינה שם. אז בשביל זה יש לנו פה למעלה, מעל הכלי החותמת, יש את כל הכלים האלה. שעושימו לב, אני אגום עליהם ונסביר. ספוטיילינג ברש, יש לו מין קשת קטנה כזאת מלמעלה, זה כלי שאנחנו נעבור עליו בהמשך. הילינג ברש, זה הכלי שאני רוצה שעכשיו משתמש בו, וזה כלי שעובד בדיוק כמו החותמת. ההבדל בינו לבין החותמת, שהכלי הזה עושה אקסטרה ליטוש. זה תוך כדי שאתם לוחצים ודומים, הוא גם מלטש, הוא ממזק את השכבה של את הטקסטורה מאיפה היא הגיעה לאיפה היא באה. תחשבו שכאילו עושה את המצבי מיזום עבורכם ואת הליטוש בקצוות עבורכם. אז כל הדבר הזה בפעם אחת, ההילינג ברש. נראה כמו פלסטר, בלי קשת. הוא עובד אותו דבר. אז זה כמעט, מרחפים איפה שאתה רוצים, עושים קליק. כל עוד המצב של All Layers מסומן, הוא גם ידגום את כל השכבות. עכשיו תראו, אני... רגע. אני בביטחון, בלי לשחרר את האכפר, הוא הולך פשוט למרוח אותו פה. אלא מתי גדר באנשים, נכון? בוא נתגום את זה. עכשיו, מתי הכלי הזה נכשל? הכלי הזה לא מבין כאשר יש קצה, כאשר יש טקסטורה, כאשר יש איזשהו שינוי בקונטרסט, שינוי בצבע. בוא נתקרב לפה. יש פה תכלס הבדל בין צבעים. נכון? בין הקטע הזה של... אם שמו. בין הקטע הזה של הגבעה לקטע הזה... בואו גבעה בהירה, בואו יקיחה. אם אני אנסה לעבוד קרוב לקצוות, הכלי הזה הולך להשתגע. כי הוא לא יבין, אוקיי, מה אתה מנסה לבין זה? אני רוצה להמחיש לכם. נגיד אני רוצה להרים את האנשים האלה פה למעלה, הכלי הזה לא מתאים לנושא הזה. אני אדגום פה, בואו אני אקח אפילו מברשת עם קצוות קשים. ואני אעשה פה לחיצה בגרירה. אחרי ספר, פעם עושה לי את זה דווקא לא רע. אוקיי, פעם עושה את זה לא רע. הפרזנטציה שלי נכשלה. אוקיי, בואו אני אנסה לקחת משהו יותר הארדקור מזה. בואו נלך מהחלונות האלה דווקא. אוקיי, פה זה יעשה את זה נהדר. נגיד בא לי להעלים את הקטע הזה של הצנרת פה, אז עם החותמת, אתם דוגמים, מדביקים, נכון? די פשוט. אם אני אעשה גם לחיצה בגרירה, אז ההדבקה היא די ברורה. צריך לנקות את זה והכל, אבל זה עובד. עם הכלי של ההילינג ברש, אם אני אדגום את זה פה, אתם רואים מה הוא ניסה לעשות? הוא ניסה פה ללטש את הטקסטורה שכאן ואת הטקסטורה שכאן, ניסה למזג בין שתיהן. אז כאשר אתם מנסים ללטש משהו שיש כהב ובהיר צמודים אחד לשני, הכלי הזה לא מתאים. הוא מתאים כאשר אתם מנסים ללטש את המסה הכללית באמצע. בוא נעשה דוגמה נוספת. למה? אם דווקא הוא נושא את המעבר לדין יותר, למה לא? תראה, מסה זה כל האזורים האלה, אוקיי? בוא נעשה שכבה חדשה, אני אקח את הכלי. תראי רגע אם חותמת איך זה עובד. אני אעשה פה דגימה, הדבקה. די רואים שהדבקתי, יש איזה שהם קצוות ברורים שם מסביב, נכון? בוא נעשה שכבה חדשה מעל. אני אקח את הילינג ברש. אני בדרך כלל לפעמים גורם לסמן את ה... למקם את סמנה כבר מעל הנושא כדי לדגום מהגול שלי. בוא נעשה פה עד סביב. תוך כדי שאני עובד, הוא גם מלטש את הקצוות מסביר. אם אני אשחרר את השכבה מתחת, את יכולה לראות שהקצוות פה הם רכים. הוא גם דוגם את מה שקורה מתחת. חשיכה טוב. בוא נעשה פה קליק. פה קליק. אני כל פעם מתקדם קצת עם הצבעוניות של האור שלה.
בוא נגיד זה יהיה ממש טובה, אני אדגום בקטע הזה של המעבר כי זה מוצל, לא אדגום מפה, כי זה קצת מוזר, אני אדגום מכאן, אז יישב באותה טקסטורה. איפה אני אתחיל לקבל פה קצת בעייתיות? באיזו, נגיד פה? בוא נדגום מפה. רואים אותי פעם מתחיל לברוח את השערות? עכשיו עדיף לעשות את זה עם חותנת ולנקות לאט לאט עם מחק ולהשלים איפה שצריך. אתם יכולים גם לעשות מחק אחרי הכלי הזה, גם לא נורא. פשוט תסתכלו על התוצאה שם כל מיני נטושים. אז ההמלצה שלי, לא להשתמש בכלי הזה באזור איפה שיש כאב ובהיר שנפגשים אחד עם השני. זה פשוט יוצר איזשהו קונפליקט, בלגן. הבאתי לכם מלא מחושכנות שונות לשחק איתן. כל הזמן כשהוספתי את החשבונים. לא, אני אוספתי אותם. מיכאל, אם אני עומד על החדשקון ומקליק, אז כאילו אני בעצם מדביק לך איזה חדשקונים. כן, אני אעשה את זה בשבילך. אז אתה יכול גם לפזר חדשקונים עם הכלי הזה, כי מה שיפה הוא מלטש את הקצוות מסביב. אתה לוקח את הצבעוניות הכללית שלו, דוגם את הצבעוניות פה ומלטש מסביב. זה עם ההילינג. כן, עם ההילינג בואש. נברש את היפול. אני אתן לך... שנייה, אני אתן לכם עוד איזושהי דוגמה. זה נגיד פוסטר שעושה את האימה, מה שהם עשו פה, הם מחקו את העיניים, הביאו שתי תמונות של ידיים, שמו אותם באיזה מצב מיזוג, כמו לומינסיטי, או קולו, או יו, ומסכה תשתישו את המקצוות. יכולים לעשות את זה עכשיו בעצמכם. בואי ניתן לכם דוגמה רגע. כן, תשבו לי. רגע, יוצא לי פה בקורבן מתאים, אי קורבן מספיק מתאים. אני אדגום פה נגיד, ותראו מה קורה. תוך כדי שאני מצייר, מה הוא עושה? הוא מנסה ללטש. זה מלחיץ. אני יודע שזה מלחיץ, אבל זה יעבור. ממש. כן. בסתומת עין. אז זה מה שהכלי הזה עושה. הוא מטשטש ומחבר ועושה מיזוגים עבורכם. גוד? אוקיי, אנחנו נצא להפסקה קצת יותר מאוחרת, זה בסדר? כן, כן. אוקיי, אז מה אני רוצה שעשות? לכו לתיקייה השנייה של הבנות. תתחילו להעלים דברים בעזרת הכלי הזה. אז יש לי פה לדוגמה את החוף ים, תעלימו את כולם חוץ עם הבחורה והכלב. מי שרוצה גם, תעשו חזרה לשיעור מספר אחד, ליישר את הקו אופק. זוכרים איך? הוא מפה? כן. להעלים את האופנוע, להעלים את האנשים, להעלים את האי, אני רוצה רק בחורה, אף אחד אחר. אז כל מה שאתם הולכים תמונה, תשאלו את מי אתם הולכים להעלים. לא את הפוסטר, הפוסטר זה רק דוגמה.